אחד הדברים הגדולים שברבורו עולם נתן לנו בעולם, רבותיי, זה העניין של להתחיל מההתחלה. התחלה חדשה. כמה יפה העולם שלנו, שהקדוש ברוך הוא הבדיל בין האור ובין החושך. ויקרא אלוהים לאור יום ולחושך קר הלילה, וערב ובוקר יום אחד. יש לנו לילה ויום. בעם ישראל, רבותיי, היום הולך, הלילה הולך אחר היום, או היום הולך אחר הלילה. אצלנו בעם ישראל ויערב ויבוקר. לפעמים, הרבה פעמים אני הולך לחתונות, אני בכוונה עושה את זה, אני נהנה מזה, שיעזור לי. אני יושב לכתוב כתובה, ההורים של החתן והכלה ידי, ועכשיו, נגיד עכשיו, יום חמישי, אני עושה ככה, היום יום שישי, נכון? חמישי, חמישי! שישי, שישי. חמישי, שישי, שישי. לא מבינים למה אני כותב שישי. מורה, אני כותב שישי. הוא עושה קידוש וכתובה ביחד, איך יום שישי? אמר לו, אדוני, אנחנו עם ישראל. אז מישהו פעם אמר לי, יפה, אמר לי, זה לא אחרי חצות? מבינים, בשעון שלו, התאריך משתנה בחצות שאנחנו נוצרים. הלו! והיה ערב, נהיה לילה. התחיל יום חדש, נגמר. בורא העולם נתן לנו מתנה. לכל לילה, יש יום חדש. קץ שם לחושך. רבותיי, אנחנו נמצאים עכשיו במקפצה ענקית. אתם יודעים, אנחנו אחרי ימי אלול וראש השנה ועשרת ימי תשובה וכיפור ותפילת נעילה וואו כל ההכנות לסוכות, אם זה בארבע מינים ואם זה בסוכה עצמה ואם זה עכשיו כניסת החג של סוכות, וישבנו בסוכה וישנו בסוכה ואכלנו בסוכה וטיילנו בסוכה ולמדנו בסוכה והשתבח שמו לעד, ובסופו של דבר הגענו גם לשמחת ונעננו ארבע מינים. וואו, איזה דבר ענק, זה אפשר לתאר מה זה המצווה הענקית הזאת. והגענו בעזרת השם לירושנה רבה. וישבנו, למדנו, מתי אם תסתכלו על כל המכלול הזה, זה ענק. ישבנו, למדנו ועסקנו בתורה כל הלילה. רבותיי, זה יותר קשה מיום כיפור, יותר קשה מלצום. לא לישון זה יותר קשה מלצום, זה קשה ביותר. ואדם חי עם העיניים שלו, והוא מביא זינוק לפה, והוא מזנק לשם. כשאתה בח שמו לעד, אתה רואה אנשים שם, קופסים כמו פופקורן. אתה לא יודע כבר מאיפה זה בא להם, סכנין. קשה, לא פשוט. והשתבח שמו לעד, עברנו את הלילה הזה והתפללנו ועשינו שבע הקפות, ויש כאלה, הרב, אולי נעשה את הקפות בלילה, לפני כן, אולי נעשה אחרי זה. אנחנו לא עושים לפני זה, אנחנו עושים בזמן. אבל זה קשה. קשה? שווה. מה החידושים האלה? תהיה כמו אבותיך, מה אנחנו חפשים קיצורי דרך? עוד 20 דקות יקח עקפות, לא יקרה שום דבר. ואחרי שבאנו הביתה, אנחנו, אתה מגיע בלילה אחרי שאתה עדיין עייף. ביום לא תוכל להשנים שנת לילה. הגמרא אומרת, לא יברא ליליה אלא לשינתה. לילה נברא לשינה, לא יעזור כלום. יום, שינה של יום לא שווה גרוש. תהיה חסרה. ורבותיי, הגיע הלילה, אומרים לך, אדוני, תתחיל לרקוד. ורקדנו, והתעייפנו, והיינו יותר עייפים, גם אתמול, וגם עכשיו. ועד שעשינו קידוש, ועד שזה, ואחרחנו לישון. קמנו בוקר עוד פעם רקדנו, והשתבח שמו לעד, רבותיי, בקיצור, אנחנו מלאי מצוות קרימון. והנה, רבותיי, הגענו לתחילת החורף, חזרנו לימי החולין, לשגרה הקדושה. משיב הרוח ומוריד הגשם, משיב את הרוחניות, מוריד גשמיות. רבותיי, איזו מתנה ענקית נתן לנו בעולם שאפשר להתחיל מההתחלה. איזה דבר יפה זה שלכל לילה יש בוקר חדש, התחלה חדשה, שמש חדשה. וואו, עזוב, מה שהיה היה, העבר עין, העתיד עדיין, ההווה כרף עין, דאגה מניין, לאן אתה הולך? סע, בוא נתחיל מההתחלה. רבותיי, אנחנו עכשיו בהתחלה חדשה, גם ספר תורה מתחילים מבראשית, גם אחרי כפרת עוונות, ניקיון, עשינו אותם במכבסה חדש, בואו להתחיל מההתחלה. בריאת העולם
מתחילים עכשיו ליצור, מתחילים עכשיו לעשות את כל העשייה שלי מההתחלה. ברוא עולם עשה את האדם? כן או לא? והיום אומר אלוקים נעשה אדם. למי הוא אמר? זה כתוב, ויאמר אלוקים, אמר למלאכי השרת. התייעץ הגדול בקטנים. אבל יש הסבר נפלא שאומר, ויאמר אלוקים למי? לאדם הראשון. בוא אני ואתה ביחד נעשה אדם. אני יצרתי אותך גולם. אני יצרתי אותך פרא אדם. עיר פרא אדם יוולד. בוא עכשיו אני ואתה נעשה אדם. אני התחלתי? תמשיך אתה. העבודה של השיפצור, של הצ'יפוץ, של הסדר, זה אתה תעשה. מלחמת היצר זה אתה. אני בראתי אותך פרא. ברוא עולם ברא את האדם עם עורלה. יבוא האבא, יכרות את העורלה, ואז היהודי נהיה מושלם. נתן הקדוש ברוך הוא לאדם אפשרות להיות שותף במעשה בראשית. הלו, אני התחלתי, אתה תסיים. יום השישי ויחולו השמיים והארץ, ויחולו ויחלו כתיב. אין ול. למה? מלמד שכל האומר ויחולו, ביום שישי בקידוש, בתפילה, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, שנאמר ויחולו, ויחולו אני והוא ביחד. נתן לקדוש ברוך הוא זכות להיות שותפים שלו. אתם שומעים על מה אני מדבר? להיות שותפים של העולם בבריאת העולם. יש גם ויחולו, כתב אחד מהגדולים, כתוב שם ויחלו. אם אתה לא שומר שבת דבר מנען, זה ויחלו. אתה מחלה את העולם. זה חורבן. כתוב בספר ירמיה, אימא לה, פרק י"ז. מה מביא שם ירמיה? שהקדוש ברוך הוא מזהיר אותו. תזהיר את עם ישראל לבלתי שאת מסע ביום השבת. והם לא שמרו בקולו, והקדוש ברוך הוא איזה קללות, ירחם השם ישמור ויצין, נשאת מסע בשם ביום השבת, נשאת מסע, נשאת מסעות, העברה של דלת דמות ברשות הרבים, הוצאה מרשות לרשות, היא מלא, מי שיקרא שם יזדעזע, חילול שבת, נורא והיום, רבותיי, באה השבת לעולם, באה מנוחה לעולם, אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אני רוצה להתחיל מההתחלה, איזה מתנה זאת שאפשר להתחיל מההתחלה? התחלה? יש לה כוח. תראו אנשים במוצאי שבת, אני מת עליהם. תביא 10 שקל. מוצאי שבת לא נותנים כסף. מה? לא נותנים כסף במוצאי שבת. מקבלים כן. רגע, אם תקבל, אז זה שהביא לך נתן. אז איך תקבל? לא משנה, שהוא לא יהיה לו, שלי יהיה. ההתחלה, יש לה כוח. ככה כתוב. סימן המילתאי. תתחיל במשהו טוב. כתוב שהאדם קם בבוקר, אל תתחיל ממשהו רע. האדמור מקוצק כמדומני מביא את זה, אומר על הפסוק בתהילים, התייצב על דרך לא טוב, רע לא ימאס. כך כתוב בתהילים. מה זה? אומר אם אדם מייצב את רגליו בדרך לא טוב, בתחילת היום, איך קמת? הרי עוד לא נטלת ידיים. הלכת 4 אמות בלי נטילת ידיים, התייצבת על דרך לא טוב. אחד כזה, אם הוא התייצב, התחיל את היום שלו בהתייצבות על הקרקע בדרך לא טוב, רע לא ימאס. כל אותו היום הוא לא ימאס ברע. למה? התחלת רע. נלמד להתחיל טוב. כל התחלה יש לה כוח גדול. חז"ל אומרים על הפסוק טוב אחרית דבר מראשיתו. מה יותר טוב, ההתחלה או הסוף? לפי הפסוק טוב אחרית דבר מראשיתו, הסוף. אומרים חז"ל, ההתחלה היא הטובה, אבל כתוב טוב אחרית דבר מראשיתו. אומרים חז"ל, לא, טוב אחרית דבר, אם ראית את אחרית דבר שהוא טוב, אתה יודע למה זה מראשיתו? כי הראשית הייתה טובה. צריך לדעת להתחיל טוב, לשים את רגל הימנית שלי קדימה. הרגל הראשונה שאני אציב קדימה תהיה רגל ימין. להתחיל ברגל ימין, ימין השם עושה חי. אני רוצה להתחיל טוב. והיה? אם חלילה לא התחלתי טוב היום? מחר אני מתחיל מחדש. לא מחר, היום. כל הזמן צריך להתחיל התחלה חדשה. כך כתבו בספרי החסידות, רבי נחמן בן ברסלב, בעל שם טוב, שאדם צריך להתחיל תמיד מחדש. תמיד להתחיל מחדש, רבותיי, אף פעם לא להישאר מאחור, לא להישאר מאחור, העבר עין, אני עכשיו מתחיל. אבל אני אומר, רבותיי, תדעו לכם, יש אחד הממרות הגדולות שאומרות ככה, תדע לך, לילד, למשל במשך השנה בכיתה א', כיתה ב', כיתה ד', בוא נלך לכיתות יותר, כיתה ה', בואו התחיל את השנה ברגל שמאל, מה שנקרא. התחיל את השנה ברגל שמאל. באמצע השנה תנסה להגיד לו, לדבר על ליבו, שישנה את עצמו. יש כאלה שיצליחו. אבל הרבה פעמים זה קשה לו. כבר יש לו סטיגמה, יש עליו קטם כזה, קשה לו לשנות את זה. תחילת שנה, הרבה יותר קל. זהו, עלית כיתה וב, עלית בכיתה אחרת, מורה אחר, יש עוד חברים חדשים. הרבה יותר קל שהדף חלק להתחיל מחדש. רבותיי, אנחנו נמצאים בהתחלה חדשה. אדם הראשון
הגיע לעולם ביום שישי. הוא נברא אחרון במעשה הבריאה. והוא כבר לפני שבת נטרד מגן עדן. התחלת, אבל ההתחלה, רבותיי, מי יכול לדבר מהאדם הראשון? אין מסגה, מפחיד, מפחיד, אי אפשר לתאר מי זה האדם הראשון. אבל ההתחלה שמה, כביכול, היה בעיה. אדם הראשון, רבותיי, התחיל, אבל הוא נפל. אדם בעיקר בל ילין, אומרים חזל, אדם ראשון בעיקר, באותו עיקר שנתן לו כשבחור בל ילין, אפילו לא לנית או לילה אחד. החור וקטם צרתני וטשת עליי כפיך, בגמרא במסכת חגיגה אומרת שאדם הראשון היה קומתו מסוף העולם ועד סופו, כיוון שחטא עם עיתו הקדוש ברוך הוא, הנמיך אותו. אין לנו מושג מה זה מסוף העולם ועד סופו, עכשיו כל אחד יתאר לעצמו איזה עמוד חשמל. נאמר פה על השגות רוחניות שאי אפשר לתפוס אותן בשכל אנוש. זה למעלה מן המלאכים, מלאכי שרת היו גם מדהים לידו. מלאכי שרת ראו את אדם הראשון, את הגודל של הנשמה שלו, את העוצמה שלו, ביקשו להשתחוות לו. חשבו שהוא אלוה. היו צולים לו בשר ונותנים לו יין המשומר מששת ימי בראשית. היה יושב כמו מלך. היה אומר להם, לכו נברכה נכרה לפני השם עושנו. אנחנו לא נעוסק מזה אדם הראשון. בתשת עליי כפיך. בום, התמעט. אתם יודעים כמה זה קשה? יש לו מישהו מאיתנו הסגל בשכל להבין כמה זה קשה? אחרי שהתרסקת, ואתה יודע מה איבדת, האדם הראשון. איך אפשר להמשיך מכאן ועלה? איך הוא יכל מחר בבוקר לחיות את חייו? הוא הבין מה הוא איבד. הוא גורש מגן עדן. לעת החרב המתהפכת. קרובים, לעת החרב. אם מלא, מה? כזו הוא מקלל אותו, קוץ ודרדר את עצמי אכלך, ואכלת את אסף השדה. יזלגו עיניו דמעות, אמר לו ריבונו של עולם, אני וחמורי נאכל באבוס אחד, מה עשית ממני, בעל חיים? לכן הקדוש ברוך הוא אמר לו, בזה את הפכת תאכל לכם, אל תהיה כמו חמור. אתה תעבוד, אתה תתאמץ, אתה תמיד תרים עיניים למעלה ותבקש אותי, שאני אעזור לך, שאני אתן לך גשם, שאני אתן לך חיים. רבותיי, אדם הראשון הצליח לשרוד את הנפילה והמשיך ועבד את הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, אם אנחנו נעצור לרגע לחשוב על גדולה של אדם שנפל והצליח לעלות, זה כוחות על אנושיים. על אנושיים. אדם שהיה לו ישיבה אפילו עם 20 תלמידים והיא נסגרה, זה בשבילו מפולת. זה קשה. 100, וואה, יש אדם שהייתה לו ישיבה, ראש ישיבה עם 1,000 תלמידים, ואין לו אותה, וואה. אני לא יודע באיזה מצב ייקחו אותו, אם הוא לא שולט בעצמו, ואם הוא לא ממש מאמין באמונה שלמה בבורא. רבותיי, לא 1,000 ולא 2,000. רבי עקיבא רב ל-24,000 תנאים. אתם קולטים על מה אני מדבר, כן? אתם ראיתם פעם ישיבה עם 24,000? לא ראיתם, ואני לא יודע גם אם תראו. זה הזוי. זה יום יום, שעה שעה, אתה לומד עם 24,000. תחשבו על המספר הזה. אתה בא לאיזה חתונה, לאיזה אירוע עם 1,000 איש, אתה פותח את הפה. אתם יודעים מה זה 24,000? ורבותיי, כל אלה מתים לו. הישיבה נסגרת לא בגלל שהלכו הביתה. כל תלמידיו מתים בזה אחר זה. יום אחרי יום, כל יום קרוב ל-800 הלוויות. הוא מאבד את כולם. איך האיש הזה נשאר שפוי? אמר רבי עקיבא, בבוקר זרע את זרעך ולערב אל תינח ידיך. אני עשיתי את שלי? מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני עכשיו? התחלה חדשה. מה עשה רבי עקיבא? התחיל התחלה חדשה. ומשם ואילך, רבותיי, צמחה התורה. תלמידיו רבי שמעון, רבי יהודה, כל התלמידים שלו, 5 תלמידים שמהם יצא כל התורה לכל העולם כולו. אוי ואבוי לנו רבי עקיבא, אמת יש. רבי עקיבא אמר את הפסוק הזה, הוא הביא את הפסוק, בבוקר זרע את זרעך ולעת ערב אל תניח ידיך, כי לא תדע איזה מהם יצלח. אומר רבי עקיבא, דע לך, נשא איש אדם אישה בילדותו, בצעירותו, נשא אישה בזקנותו. למה? אמר, אתה לא יודע איזה ילדים יוולדו לך, אולי אלה שבזקנה יוולדו יותר טובים מאלה שנולדו לך כשהיית צעיר. העמיד תלמידים
יצעיר אותו, בילדותו יעמיד זקתי התלמידים בזקנותו. איזה מסר יש כאן. רבותי, התחלה חדשה, נפלת. אנחנו בני אדם. נפלת באבון ועבירה. אתם יודעים, יצאנו מכיפור, הרגשנו עריות, ואחרי שבועיים הרגשנו שאנחנו עכברים. אתם יודעים, פעם היה איזה אריה אחד, התחתן, נזמין את כולם. כולם באו לחתונה שלו. דובים, נמרים, שברים, פילים, כולם הגיעו. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, אדוני המלך, מזל טוב, מזל טוב. בסוף הגיע גם העכבר. מזל טוב, אחי. אחיך, מי אתה רוצה, אני אמחח אותך? איך אתה לא מתבייש, חצוף, אתה מורד במלכות, אתה קורא לי אחיך? איך אתה מעיז לקרוא לי אחי? אמר לו, למה? אמר לו, אני אריה, ואתה עכבר. אמר לו, נשמע, גם אני לפני החתונה הייתי אריה. לפני החתונה כולם מראים אותה. עכשיו אני עכבר. אתם מבינים איך זה אומר? בסדר, היית אריה, אין בעיה. גם אני הייתי, הכל בסדר. אבל אתם צריכים להבין. אתה צריך לדעת, להחזיק מעמד אחרי יום כיפור, זה מקפצה אדירה, ואתה מרגיש אריה. אבל מהר מאוד אתה מזהה שזה עדיין לא אצלך בקניין. אז בהתחלה יום, יומיים, שלוש, אתה עוד בהרות, ופתאום נפלת באחד, מה קורה? עזוב אותך, נו, זה לא אני. אני דפוק. אין מה לעשות, אני דפוק. יום כיפור זה סתם, אתה יודע, זה יום כזה שאתה עולה פעם בשנה. עכשיו נפלתי, עזוב, בוא נשאר בנפילה. רבותיי, זכרת הטעויות הכי נוראות שיש בעולם. ואני עוד פעם חוזר ואומר, אני לא יודע אם אמרתי לכם את זה פה. אחת הטעויות הנוראות שיש לנו בחיים שלנו היא כזו. שאדם בטוח, איך שאני נראה כל השנה, זה אני, האמיתי, וביום כיפור ובראש השנה ובתפילות שאני פתאום סוגר את העיניים ונותן נגחות צועק, זה חרת, זה מסכה. ואני רוצה לומר לכם רבותיי שזה בדיוק ההפך. יום כיפורים כפורים, פורים לובשים מסכות, ביום כיפור מורידים את המסכות. ביום כיפור אתה מגיע לנקודה האמיתית של מי אני ומה שמי. בואי נה, אתה מנבהל מעצמך, אתה אומר, בואי נה, לא ידעתי שאני כזה גדול. פתאום גילית מי אתה באמת. כל השנה אנחנו משקרים. כל השנה אנחנו במסכה. אנחנו עושים מה שנוח לנו בגלל שהם איך רואים אותנו ומה יגידו. תדע לך, יש יום אחד בשנה שאף אחד לא מתבייש, כי כולם יודעים שכולם באים להתפלל, וכולם מתפלנסים, מתפלל בכוונה. אז אין לי בעיה להיות העני האמיתי שלי. אנחנו אוהבים להיות חקיינים של החברה. ככה החברה בנויה. חקיינים. רבותיי, אחד הדברים הכי נוראים זה שאחרי יום כיפור אנחנו מבטרים לעצמנו. אומר, עזב, נו, זה לא אני. כיפור היה אורות. עכשיו עשו לי כיבוי אורות. מהרידינג הורידו את השלטרים. בן אדם, שקר. זו עצת היצר במלואה. אתה צריך לדעת שיש לך כוח גדול ואתה חלק אלוהה ממעל. והנשמה שלך גדולה יותר ממלאכי שרת. כן, למעלה מהם. ומלאכי השרת מתפעלים מכל אדם יהודי שעושה מצווה ונמנע מעבירה. מתפעלים, כן, מזדעזעים ממך. מזדעזעים. כתוב שמלאכי השרת שבאו אצל אברהם, אבינו, שלושה מלאכים, והנה שלושה אנשים צווים עליו. אתם יודעים מה קרה להם? שהם ראו את אברהם אבינו רץ לקראתם וכדשחזיו דעה ושר ועשר, מוריד תחבושת ושם תחבושת. הם נזדעזעו, כתוב במדרש, ונפלו לאחוריהם. מלאכים נבהלו מעבודת אדם. כן. אז אל תעשה את עצמך קטן. אם קטון אתה בעיניך, ראש שבטי ישראל אתה. כך אומר שמואל לשאול המלך. קטן? אתה לא קטן, אתה גדול. אתה צריך להכיר בגודל שלך. עם אדם הראשון, אני מפחד לדבר עליו, באמת מפחד. מפחיד. אבל הבא, רבותיי, אם אנחנו נזהה כמה אנחנו גדולים וכמה אנחנו שווים, האמינו לי שאנחנו לא נמכור את נשמתנו בעבור נזיד עדשים. אנחנו נהיה הרבה יותר חכמים. אנחנו נהיה הרבה יותר זהירים. אנחנו נהיה הרבה הרבה יותר מביני עניין, מה יש לי להרוויח. וחלילה בר מינן להפך, לאן אני יכול ליפול ומה אני יכול להפסיד. אתה לא יודע כמה אתה שווה.
אתה לא יודע כמה אתה ענק. אתה לא יודע כמה התורה משפרת אותך ומייפה אותך. אנחנו מחפשים לאינסטנט, מחכים לאינסטנט, אנחנו התרגלנו שהכל מהר, אז אתה חושב שצריך להשתנות ביום אחד. אתה לא חש בשינוי שלך. רבותיי, כל יום שישבת בבית מדרש השתנית, תדע לך. השינוי הוא אמנם אולי מיקרוסקופי אפילו. שהטיפות נפלו לרבי עקיבא על האבן ויצרו חור. איך נוצרה חור באבן? אני תמיד אומר לכם את זה, אבל תמיד צריך ללמוד מזה. רבותיי, הטיפה הראשונה שנפלה על האבן, עשתה חור או לא? מי שיגיד לי לא, הוא טועה. למה? כי אם הטיפה הראשונה עשתה חור, אז גם השנייה הראשונה, והשלישית הראשונה, אז אף אחד לא עשתה. אז בהכרח שגם הראשונה עשתה, רק מה? זה עדיין חור שאי אפשר לזהות אותו בעין רגילה, צריך לזהות אותו עם מיקרוסקופ. זה משהו ממש מזערי, אבל התחיל כבר הקידוח, עוד טיפה, ועוד טיפה, אבל אותה נקודה, טף, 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 חור באבן, איך מים, אבנים שחקו מים. תוספות מביאו שם במסכת קידושין, מה זה אבנים שחקו מים? אבנים שחקו את המים? לא, אבנים שחקו, מי אבנים? מי שחק את האבנים? מים, אבנים שחקו. מים, מי שחק את האבנים? מים, זה נקודה. אבנים שחקו? מים, מי שחק את האבנים? מים, איך? מים ריקים, אה? אתם יודעים, נראה לנו מים מדהימים, אה? יש עינוי בסין שאף אחד לא ידע. קושרים בן אדם ומטפטפים עליו טיפות על הראש אחד אחרי השנייה. רבותיי, בן אדם מעדיף למות ולא לעבור את זה. עד שהוא לא נהיה משוגע, לא, הבן אדם משתגע. זה טיף להדה טיף, זה בבם, זה קודח במוח, זה משהו מטורף. אחד העינויים הגדולים שיש בעולם זה. יש עוד סוגי עינויים, יש סוג עינוי שלוקחים, אצל האינדיאנים הם לוקחים בן אדם, אני יכול לתת לכם מגוון של עינויים, אתם רוצים לשמוע קצת? יש. הם לוקחים בן אדם שעשה איזה מעשה של פריצות, לוקחים עור, שמים לו את זה על הגרון, ומרטיבים את זה וזה בשמש. העור לאט לאט מתכווץ. זהו, ביי. אבל זה עינוי בר מינן. זה לאט לאט. הם מחפשים תמיד את הדרך של העינוי לאט לאט, מה שנקרא לבישול יד שיטית. רבותיי, מים קדחו חור באבן. איך? גם הטיפה הראשונה. אדם שחשב שהוא בא היום לשיעור וזה לא עשה לו כלום, שקר. אין דבר כזה. יש דבר אחר, כן. היית בשיעור, הפסדת את מה ששמעת. ליצנות אחת דוחה מעט הוכחות, זה כן. שמעת שיעור טוב, חבר שלך בא בחוץ, אתה עם הדתיים האלה, או שאתה רואה כל מיני סרטונים, לוקח את המוח חזרה. אפשר לאבד, דברי תורה קלים, קשים לקנותם. איך כתוב בפסוק? לא יערכנה זהב וזכוכית. גמרא בברכות, גמרא בחגיגה. מה זה לא יערכנה זהב וזכוכית? דברי תורה. קשים לקנותם ככלי זהב, ונוחים לאבדם ככלי זכוכית. כמה קשה לקנות כלי זהב? או, הרבה כסף. אבל לאבד כלי זכוכית זה שנייה. היה. צריך לדעת, לקנות זה עבודה. לאבד? קנינו בדם ויזע ביום הכיפורים, אהבת השם, יראה, לא יודע מה. ואפשר בשנייה אחת, שנייה, לאבד את הכל. אדם הראשון קיבל דברים ענקים ברגע אחד, פוף. בבם, נפל מי למעלה ועד למטה. אדם הראשון נברא כדי לחיות לעולם בגן העדן. עבירה אחת! עבירה אחת! תראו מה הכוח שלה גרמה מוות לדורי דורות, רבותיי, מהאדם הראשון עד היום. תראו כמה שנים, 6783 שנה. תשפ"ג, מלת תשפג. תראו איזה, 5783 שנה. אנשים מתים מיליארדים על מיליארדים, על מה? חד אחד, וחוטא אחד יאבד טוב הרבה. תראו כמה חד אחד יכול להרוס. שנייה אחת, לא שמת לב כמה אתה שווה, כמה הערך שלך. לא ראית את ההבדל בינך לבין נחש. בואי הנה, זה נחש. זה נחש, זה בעל חיים. אין לו נשמה, הוא רק נפש. אתה חלק אלוקה ממעל. אדם הראשון מדבר עם אלוקים. חווה מדברת עם אלוקים, תבינו רבותיי, מדברים עם אלוקים. מדברים איתו, הם נביאים, זה הנביאים הכי גדולים, מדברים עם הקדוש ברוך הוא חופשי. שם שואל אותו, אייכה? אתם יודעים מה זה שהקדוש ברוך הוא שאל אותו אייכה? מה, הוא לא יודע איפה הוא? מה, יש דבר נסתם מהקדוש ברוך הוא? אדם ראה שהוא זה, הלך להסתתר. בין העצים, אייכה. מה זה היקה?
אז ידוע, סיפרתי לכם כמה פעמים שהבן ישחי עליו השנה רבי יוסף חיים בבגדד, זכותי הגן בכל ישראל, אמר שהילד בן שלוש, אבא שלו שאל אותו מה זה אייקה? תגיד לי יוסף, מה זה אייקה? מה זה אייקה? מה שהם לא יודע איפה הוא? אמר לו, אבא, אייקה זה ראשי תיבות, תראו מה זה, לבד הוא עשה את זה. מאז כבר מגיל שלוש הוא כבר גימטריות, היה עושה ראשי תיבות. ראשי תיבות גימטריות, אמר לו, אייקה ראשי תיבות, אני יודע כל הנסתרות. אז מה אתה מתחבא? אבל אייקה רבותיי זה, הבומבה של המילה זה, אייקה זה לאן נפלת, איפה היית ולאן נפלת. בואי נתראה איזה גובה היית, תראה לאן התנמכת. שנייה אחת שלא שמעת בקולי. שנייה אחת שחווה לא שמה לב מי עומד מולה. עם נחש? הוא מדבר איתך נגד הבורא? איך אפשר להמשיך איתו שיחה בכלל? ואותה יש אנשים מספרים לי שהם נעלים שיחה עם אנשים כופרים. אתה רואה שזה כופר, אתה ממשיך לנהל איתו שיחה? נסגרה הדלת. אני ואתה לא מדברים. אסור רבותיי, אסור להטות אוזן. אסור להטות אוזן לכפירה, שתבינו. אסור, תראו מי נפלה, תחשבו על זה רבותיי, לא אני אתה, חווה עמנו. זה אנשים שהם יציר כפיו של הבורא יתברך, הם לא ילודי אישה. לאדם הראשון לא היה אבא ולא אמא, לחווה לא הייתה לו אבא ולא אמא, אין כלום. תחשבו על זה. יציר כפיים של בורא עולם. ותראו איזה נפילה משמיעת האוזן. הנחש הקדמוני בעל חווה והטיל בזוהמה. מה זה בעל חווה? מה הפשט? מה בא עליה? מסבירים בחסידות, במקובלים. הזרע נמצא במוח. הזרע נמצא במוח, יורד דרך עמוד השדרה. זה הזרע של האדם. במוח הוא יושב. כשאדם מדבר, זה נקרא גם טיפי המוח. אני מעביר לך, כן, את מה שאני יודע. זה נקרא סוג של בעילה. מה שיש בי עובר אליך. אני משפיע עליך. זה נקרא, זכר נקרא משפיע, מה נקרא נקראת מקבלת. רבותיי, הנחש הקדמוני בא על חווה והטיל בזוהמה, הוא הכניס בה את השטויות שלו על ידי שהיא שמעה באוזן שלה. זה נקרא ביה. רבותיי, צריכים לדעת, שמיעת אוזן זה לא דבר פשוט. חרשון נותן לו דמי כולו. אוזניים קרית לי, זבח עולה וחטאה לא חפצת. אין כמו אוזניו של האדם. להקשיב. הנה טוב שמוע, מזבח טוב להקשיב מחלב אלים. כך אומר שמואל הנביא לשאול המלך. רבותיי, להקשיב. צריכים לדעת רבותיי, אנחנו יכולים ליפול, אנחנו יכולים לעלות, יכולים ליפול, אבל צריכים לדעת, קודם כל להיזהר לא ליפול. אבל דבר שני רבותיי, מי שיודע, יש כל מיני אומנויות לחימה בעולם. יש קראטה, יש ג'ודו, יש ג'או ג'יצו, יש, אני יודע מה, קונג פו, יש כל מיני סוגי לחימה. אתם יודעים, כשאתם לומדים סוגי לחימה, לא לומדים רק איך להקות. לומדים גם איך לחטוף, ולומדים גם איך ליפול. אתה יודע, אם אתה לא יודע ליפול נכון, אתה מתרסק. הם יודעים ליפול, הוא יודע ליפול נפילה רכה, מה שנקרא, והוא תופס את הגוף שלו בצורה כזאת, שהוא נופל ככה נפילה רכה, והוא יכול לקום עוד פעם. אם מישהו לא יודע איך נופלים, במכה הראשונה הוא מת. זהו, הוא גמר את הסיפור שלו. פום, הוא קבל פצצה בגב, בעמוד השדרה, לא יודע מה, בראש שלו והלך. רבותיי, רבי דוד המלך אומר בתהילים, ואני לצלע נכון. אתם יודעים מה פירוש? אני מוכן לנפילות. דוד המלך מכין את הגוף שלו גם לדעת איך ליפול, הוא לוחם טוב. אם אנחנו לא נדע איך נופלים, אנחנו נוחתים נחיתה רכה. גם כשנפלת, זה לא סוף העולם. אסור ליפול, אבל גם כשנפלת, זה לא סוף העולם. תתחיל מההתחלה ידידי. ויהי ערב, ויהי בוקר, חושך. עוברים לאור, מהי דאבה הווה, מכאן הוא הבא לחושבנה טבעה. מה שהיה היה, מכאן להבא, חשבון חדש, חשבון טוב. אחד הדברים הנוראים שיש בעולם שלנו, אנשים לא מוכנים להשלים עם הפסד. סקלת תראות אפילו בגיל 40 רגזנים, כמו ילדים קטנים. הוא מפסיד בששבש, סוגר. כך, לא זעק.
טמבל זה משחק. לא מתאים לי להפסיד. אבל זה משחק טמבל. פעם אתה מרוויח, פעם תפסיד. גם אם תפסיד כל רגע, זה גם המשחק ליבד את הטעם שלו. עדיין, שחקים, מה? מה, אתה משחק על מיליון דולר? יש אנשים לא מסוגלים להפסיד. אם הוא מנצח, וואה, זה בסדר. הוא ינצח, אני צריך לצחול, אחד הוא יופה? לך, טמבל, לך קווי מוצץ, לך. לך תביא בקבוק עם מטרנה תשתה, תגיד, אתה בן שלוש? מה הקשקור הזה? משחקים, מה קרה? זה טבעו של משחק. פעם אתה מנצח, פעם אתה מפסיד. אין מה לעשות. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, לדעת גם לקבל את הסתירה. לדעת גם לקבל את הבוקס ולא לנחות ממנו. בסדר, קיבלתי פצצה, אני מחזיר שמונה. איך אמר לך אותו גדול? לא זוכר מי זה היה. לא זוכר מי זה היה. הוא אומר ככה, אדם מתפלל 18, תראו כמה זה אמיתי. מתפלל 18, פתאום הוא קולט שהוא כבר הגיע לתקע בשופר גדול, ועומד מחכה שתקעו מישהו לתקע בשופר להעיר אותו. עד עכשיו לא קיבל כלום. יש כאלה, מה עושים? זה הלך התפילה, הלך התפילה. כמדומני זה אדמור מקוצר, אני לא זוכר, לא מתחייב, כמדומני זה אדמור מקוצר, אומר, היצר הרע גנב לך את גואל ישראל? תגנוב לו את רפאל. גנב לך את רפאל, הוא גנוב לו ברכנו. מה זה משנה? בסוף יהיה 8-4, 8-6, 9-8, אני יודע מה, אתה גנבת לו 9 ברכות, הוא גנב לך 8, אבל יצאת עם משהו. אבל אל תהיה טמבל. אחד הלך ברחוב, נפל לו 100 שקל. היה לו בכיס עוד 300, יאללה! לך פגר, לך פה בית משוגעים קרוב. מה אתה, מטומטם? זה 300, פחות נשאר מה לאכול, אתה מפגר. זה קטע מטומטם, תסלחו לי שאני אומר קטע מטומטם שיש אצל בני האדם, וזה קיים. אני לא מספר עכשיו צזבטי. זה לא כולם, אבל יש דבר כזה. רבותיי, אל תאבד את מה שיש לך. נכון, נפלתי, איבדתי משהו קטן, את השאר אני אשמור עכשיו קרוב לחזה. עכשיו אני לא, עכשיו אני יותר נזהר. מה זה ייאוש? רבותיי, ייאוש שלא מדעת. דע לך, מי שמתייאש, סימן שאין לו שכל. אין מה זה להתייאש. מה זה להתייאש? ושמע השם ברא תשובה בעולם. רבותיי, אדם הראשון אחרי החטא צם. כמה הוא צם? תענית הפסקה? אתם יודעים מה זה תענית הפסקה? שבוע שלם, ממוצא שבת עד יום שישי. מרן הרב עובדיה סיפר, אומר, אני ראיתי בירושלים זקן שעשה תענית הפסקה. אומר, תראו איזה דורות חלושים היום. אומר, היום אדם צם, בחצי היום תראו אותו כבר בחצי ימיו ידבר. נראה כמו וב גרירה. תראה אנשים בכיפור, כאילו אתה רואה מתים הולכים. כולה לא אכלת כמה אתה, מה קרה? כיפור, רק מהדמיון שלו הולך למות. תפסיק כבר, מי שישמע, קודם הבן שלך צריכה לטחון, מה אתה, מיקסר? יום אחד מנוחה. הרופאים אומרים זה בריא אפילו לצום. אתה לא אכלת יום אחד. עושים איזה סקנדל, יש כאלה מתכוננים מכיפור חצי שנה לפני. הוא אוכל חלבונים ושלגונים ומלגונים, הוא לא יודע מה הוא אוכל. אוכל ברזל, אוכל פלסטיק. אתה מבלבל את המוח היום. הוא קונה את כדורים כאלה, וקל לי צום וקל לי בום. די, נו, דחיל חסק, עוד שתייה, עוד לא נכנסת, כבר יצא דעוז, אתה כבר שותה אוכל. מה עשית מזה רעש? יש קטע כזה של... תדעו לכם, הקטע הפסיכולוגי הוא הרבה יותר קשה מהקטע המציאותי. אנחנו חושבים על דברים, עושים מהזבוב פיל, אין כלום, עורב הפרח, מה קרה? אז יום אחד, הרב עובדיה סיפר, מרן הרב עובדיה סיפר עליו בשלום, אומר, היה בירושלים, זקן אחד, אתה עושה את הנב, את הפסקה. מתחיל עם מוצא שבת? אתם יודעים מה זה? מי מוצא שבת? עד יום שישי, לא אוכל. הפתיחת הצום יש ביום שישי בלילה. אומר הרב, ביום שישי, אחרי התפילה, הוא לחץ לך את היד, היה יכול לשבור לך אותה, וזרוק אותך מכל המדרגות. אומר הרב, היה נותן לנו יד, מחזק לנו את האצבעות. זקן, אומר בן 80. היום בן 80, יצאו מ-4 שעות, קחתו להשפוז. מה? הם לא פחדו, הקטע אצלם זה היה יותר נפשי, גם לא פחדו מכלום. היום אנשים שברירים, מה קרה? מה אתה עושה רעש? הכל בסדר. רבותיי, צריכים לדעת, לכל שבת יש מוצאי שבת. יש אורות, יש לפעמים כיבוי אורות. יש לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן, לפעמים שהוא לוקח. והשם טוב הקדוש מסביר, זכותי הגדול בכל ישראל, הוא אומר, מה לפסוק, כי נער ישראל ואוהביו. עם ישראל נמשלו לנער. הוא אומר, מה זה נער? ילד קטן. הוא אומר, ילד קטן, בהתחלה נולד, הוא לא זז. חוץ מנפקוד, הוא לא יודע כלום. הוא רוצה לאכול ולישון. אחר כך גדל, עד שיוציא שיניים,
יוציא לך את המעיים יחד עם השיניים שלו, בוכה בלילה, בוכה ביום, כולו יוצא לורוק, מסכן, יש כאלה, יש להם חום מזה, לא פשוט. מי שמגדל ילדים מתחיל להעריך את ההורים שלו קצת, מבין כמה הם סבלו בשבילו. מה אמא שלי עשתה בשבילי? כלום, רק לא ישנה בגללך עם מעבול. מה היא עשתה בשבילך? בן אדם מתאר לעצמו מה ההורים עשו בשבילו, הוא לא יתפוס את זה בשכל. אבל עד שהוא מתחיל ככה לזכור להורים שמחים, יהיו זוחל. יש כאלה זוחלים, אתה אומר בוא נהיה מנחה שהיה הולך ככה, היה מת. הוא זוחל ברוורס. וההורים מבסוטים, תראה הוא זוחל אחורה. אבל הוא זוחל. אחר כך הוא זוחל קדימה, אחר כך הוא נכנס עם הראש בתוך הקיר, הוא בוכה, ההורים... ככה זה עובד. לאט לאט פתאום הוא עושה ככה. הוא עומד וכולם... הוא עומד. הוא עוד לא הולך. פתאום פעם הוא נופל. הוא בוכה. ההורים שלו צוחקים. איזה רשעים, אתם לא מתביישים. אין אדם נפל את הבוכים. צוחקים. עשה שתי צעדים, נפל. הוא בוכה. צוחקים. ארבע צעדים. אומר, מה זה? אומר רבי ישראל בעל שם טוב. זה כינר ישראל ועבור. כשאדם מתחיל לעבוד את השם, הולך צעד, נופל, בשמיים יש שמחה גדולה וצוחקים, והוא עצוב. אוי, נפלתי. למה אתה מסתכל כמה שנפלת? למה אתה מסתכל שעשית צעד? שהלכת צעד אחד? על ההתקדמות שלך. בואו ננסה לראות, חכם ראשי תיבות חצי כוס מלאה. בואו ננסה לראות מה כן, לא מה לא. מה עשיתי? רבותיי, האדם הראשון אחרי שחטא בעץ הדעת, צם שבוע, שבועיים, שלוש, חודש, חודשיים. אנחנו צריכים תוחלת חיים כדי לצום כמה שהוא חי. הוא צם 120 שנה כדי לחפר על המעשה. 120 שנה צם. אתם רוצים לצום 120 שנה? קודם כל תחיה 120 שנה. רבו תצום 120 שנה. 120 שנה ישב בצום. לא, אל תחשבו ש 120 שנה הוא צם ולא אכל, הוא היה מת. הוא היה צם ביום, אוכל בלילה. 120 שנה ככה. למה לחפר על אבונו? אבל כשהוא פגש את קין, אומר המדרש, אחרי שרצח את אבל ושאל אותו מה נעשה בנדחה, אמר לו, עשיתי תשובה. מה? אומר המדרש, אמר אדם הראשון, עשית תשובה. וואי, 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 אם הייתי יודע מה כוחת של תשובה עד כדי כך, לא הייתי כל כך הרבה תעניות צריך. איי, אמר האדם הראשון על זה, מיד אחרי ששמע את זה, מזמור, שיר, יום השבת, טוב להודות לאדוני. שבת, נותיות תשובה, תשוב, זה הזמן, זה העניין. לכן רבותיי צריכים לדעת, אנחנו צריכים לדעת תמיד איך מתחילים מההתחלה, אבל גם לעשות את ההתחלה נכון. התחלה לעשות את הנכון, אתם יודעים, נוח, למשל, התחיל. אבל התחיל לא טוב. מה זה, מה זאת אומרת התחיל, התחיל לא טוב? כשנוח יצא מן התיבה, מה הדבר הראשון שהוא עשה? ויחל נוח איש האדמה, ביתה קרם, וישת מן היין, ויתגל בתוך העולו, וי, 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 וי. מה מסכת סנהדרין אומרת? ויחל נוח איש האדמה, תראה מאיפה ירד נוח מדרגת איש אלוקים, ירד לדרגת איש האדמה. במה אתה מתעסק כשאתה עושה מהכתבה? בלעשות יין? אותה הפעם הראשונה בעולם שהיה יין, זה נוח. ואתם יודעים איך נוח עשה יין? זה לא היה יין עכשיו. חזל אומרים, באותו יום הוא נטע את הכרם, תקשיבו טוב, באותו יום הוא שתל את הענבים, הוא נטע את הכרם, באותו יום הוא שחט אותם, באותו יום הוא עשה יין, באותו יום הוא שתה מהיין, באותו יום הוא שתקר, באותו יום... תגיד לי מה זה פה, סרטים מצוירים. איך הכל? 40 יום רק שיצוס היין, שיהיה יין. 40 יום זה אין מגיטו, זה עדיין לא יין בכלל. עד שיגדל כרם, עד שיצא ענבים, איפה? אומר המדרש, כיוון שראה שטן את נוח במה מתעסק שיצא מהטבע, אמר בוא אני אעזור לו. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא לקח, אומר המדרש, כבש, שחט, שפך את הדם שלו על הכרם של נוח שטן. לקח חזיר, שפך. לקח אריה, שפך. לקח קוף, שפך את דמו. ואז הכל גדל, ובאותו יום היה לו יין, ואותו יום הוא השתכר. עזר לו. אתם יודעים, כשאדם שותה, למה דווקא כל הדברים האלו הוא שחד שם, דווקא כל הכתוב שבאמת, זה רומז. כשאדם שותה יין בהתחלה הוא דומה לכבש. חמוד כזה, זה חמוד, זה כל כבש. אחר כך, אתה רואה אותו כמו אריה. אני. אחר כך הוא נהיה כמו חזיר, בר מינן, תינוף. אחר כך הוא כמו קוף, שתגע. זה היין, זה הדרך שלו.
נוח איש האדמה ויחל. האדמור מגיד מדובנה עליו השלום, רבי יעקב קרנץ, תראו איזה משל הוא אומר. הוא אומר משל למה הדבר דומה. נוח למה דומה? הוא אומר, נוח דומה לאדם אחד, שהוא בא אצל הרב. אמר לו, כבוד הרב, אני חייב ברכה. זה היה הרב, הברכות שלו היו, השתבח שמו עליו, אתה אין ברכה, זה פצצה. אין דבר כזה, אין ברכות שלו שעבוד ריקה. הרב, תברך אותי. אני צריך פרנסה, אני צריך שפע, אני צריך... תעזור לי, הרב, תברך אותי. אמר לו הרב, יהי רצון. שהעסק הראשון שתעשה, תצליח, לך. זה הלך. מאחורת בא לרב. אמר לו, מה עשית? קיללת אותי? אמר לו, מה קרה? אני רוצה לגרש מאשתו. מה? רגע, רגע, רגע. תגיד לי, מה עשית שיצאת ממני? מה עשיתי? הלכתי הביתה, רבתי עם אשתי. אמר לו, העסק הצליח, טוב, אני רואה. העסק הראשון שהצליח, עשית הצליח מצוין. זה מה שעשית? במקום ללכת ולעשות עסק, הלכת לריב עם אשתך, זה הצליח. רבותיי, נוח היה צריך להתברך, אבל במה הוא התעסק כשהוא יצא מהטבע? הוא התעסק במשהו שהוא חולין, ויחל, נעשה חולין. במה אתה מתעסק? אם נוח היה מתעסק בדבר טוב, זה היה הצלחה לנוח ולכל הדורות כולם. התחלה, רבותיי, יש לה משמעות. התחלת העולם על ידי אדם הראשון ואשתו, על ההתחלה, רבותיי, הנחש הצליח להסיט. ההתחלה של נוח על ההתחלה בא וקיבל פצצה. ויחל נוח איש האדמה. מעשה שטן הצליח. רבותיי, שימו לב, התחלות יש להם משמעות גדולה מאוד. מוצאי שבת, תחילת שבוע, בוקר, תחילת יום, התייצב על דרך לא טוב, רע לא ימאס. שימו לב, תעקבו אחריי, תגידו אם אני צודק או לא. זוכר, בתור ילד זה מביא לעצבים. הייתי שומע מנגינה בבוקר, שאמא שלי הייתה מראה אותי לבית ספר, כל יום השיר הזה אוכל לי בגולגולת. אתה לא יכול לצאת מזה. מכירים את זה? זה ככה עובד. מה שמעת על הבוקר זה לא רצחה כל היום. תראו לעצמכם, רבותיי, שאדם קם לימודי אני טוב. עם אמונה גדולה בבורא עולם, מביטחון אמיתי, עם התחלה רצינית כזאת. וואו. התחלנו את השנה, את ראש השנה התחלנו טוב. סימן המילתאי, חז"ל אמרו, יאללה, תביא רימונים. תביא תפוח בדבש. תביא ראש של כבש, רק תזרח שהראש שלך לא יהיה ראש של כבש. תביא, תביא זה, תאכל. תעשה סימנים. סימן המילתאי, יש מזה כוח. תראו אצל הנביאים, תראו אצל הנביאים. אלישע הנביא אומר לו, קח את החיצים האלה, תדפוק אותם כמה פעמים. אומר, ככה תכה את הרם. אומר לו, למה לא הקיט יותר? אם היית מכה 5 פעמים, היית הורג אותם לגמרי, אבל לא שמעת בקולי. מה זה? סימנה, סימנה, אבל זה דבר שיש לו כוח. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, אם אני באמת הולך על קו, ואני נזהר, ואני נשמר, יש לי סיכוי גדול להצליח. זה לא סיכוי, זה הרבה יותר מסיכוי. כי בדרך שאדם רוצה להילך, בא מוליכין אותו. אבותיי, תדעו לכם, אתה רוצה דרך לא טובה חלילה? הבא להתאמה, פותחין לו. הבא להתאר מסייעין בידו. הבא להתאמה, פותחין לו. פותחין לו, אם ללצים הוא יליץ. איפה למדנו שבא להתאר מסייעין בידו, ולענבים ייתן חן, ייתן. אלה, הוא יליץ, הוא. לענבים ייתן חן. פתח את הראש שלך ותבין. בריאת העולם מלמדת אותנו איך לחיות. בריאת העולם מלמדת אותנו על התחלה נכונה. ויבדל אלוקים בין האור ובין החושך. רבותיי, חייבים אנחנו להבדיל בין אור לחושך. לעשות ממני מחיצה והבדלה. אל תערבב ביניהם. זה המילים של הבעל שם טוב. אל תערבב בין האור ובין החושך. אני דפוק. אח שלי, לא. יש בך אור, יש בך חושך. אל תערבב בין השניים. יש בך מלא אור. יש גם חושך? צודק. לבוא ולהגיד, אני חושך, מה פתאום? יש בך אור. להגיד, בוא להגיד אני אור, לא, יש לך גם חושך. מה עושים? יש שיטת עבודה. מה יש שיטת עבודה? אומר הבעל שם טוב הקדוש, במשך היום אתה רואה רק את האור, רק את הטוב שבך, גם שיש בך רע, לא משנה כמה. בלילה, תעשה לעצמך סדר של חצי שעה, 20 דקות, שעה, לפי העניין שלך, תעשה לעצמך סדר של זמן, של ביקורת, של מוסר, תילחם עם עצמך, תצעק על עצמך, תעשה דין למטה שאתה לא בסדר. אחרי החצי שעה הזאת, השעה הזאת שקבעת על עצמך, אסור לך יותר לחשוב מזה. סעלה, עכשיו אתה רק באור. יש חושך, אף אחד לא אומר שלא. יש בי חושך, אני לא אומר שלא. לבוא להגיד שכל השנה זה מה שאני, החושך הזה זה אני, שקר. האמת שלך זה היהודי שבך זה מה שמתגלה ביום כיפור. זה האור שלך.
ההתחלה צריכה להיות, רבותיי, התחלה עם משמעות, וההתחלה עם משמעות, רבותיי, פירושה, תפילה. אני מתחיל יום עם תפילה טובה. רבותיי, אנשים רוצים ברכה והצלחה, אני משתגע. מה אתה רוצה ברכה והצלחה יותר? רבותיי, תשמעו מילים של הגמרא, זה הלכה בשולחן ערוך. הסמרה עמדה בשולחן ערוך. אסור לאדם לעשות, כן, לעשות צרכיו קודם התפילה. אסור להתעסק בכלום. כלום! יש דיון בהלכה אם מותר להתקלח לפני התפילה. הלכה? אסור. אלא אם כן, אתה לא מסוגל להתפלל ככה, אתה מרגיש שזה מציק לך, מותר לך להתקלח. מי יתיר לך להתקלח לפני התפילה? אומרת הגמרא, צדק לפניו יהלך, ויישם לדרך פעמיו. קודם כל צדק שזה תפילה, אחרי זה לדרך פעמיו. ואומרת הגמרא, דע לך, מי שמתחיל את היום שלו עם תפילה, מובטח לו שיצליח. אבל אם חלילה מתעסק בדברים אחרים, למה אתה שואל אחר כך שאלות? אתה מוכן לפתוח פתיחת היכל של הפרנסה ב-50,000. תפתח ב-300,000, סגרו לך אותו, יאהבל, ילחימו. הוא הולך לפני התפילה, מתעסק בדברים אחרים, ילחימו לך את השער של הפרנסה. תקנה בכמה שתקנה, מה זה יעזור לך? מה אתה חושב לעשות? תבין, רבותיי, לפניו לחנף לא יבוא. יש כללים ברורים, איך עובדים? קודם כל תפילה. שום דבר לא מתעסקים לפני התפילה. מי שמצליח להתפלל תפילה שלמה, איי, איי, איי. לקרוא את האם הקורבנות מההתחלה, שכלם מגיעים לתפילה, כי בא סוס פרעו, הסוס הגיע. אני אפילו משתגע. נו, אנשים מגיעים לתפילה, אני באמצע יוצר, אני בקריאת שמה, מה לא, הוא הגיע? הוא כבר, אני עוד לא אמרתי את, לא אמרתי אין כלוהינו, הוא כבר קיפל את התפילין והלך. מה זה? זה קפיצת הדרך, זה, לא יודע. יש כאלה כנראה מתפעלים בראשי תיבות. תגיד, מה אתה רציני? למה? היית בחרי לשפוט אף אחד. אדם שהוא אנוס, אנוס, לא יודע מה עובר עליו, אני לא מדבר. אבל לעשות את זה כשתתיות. מה זה הדבר הזה? מתי אם אני בא לבית כנסת ואני רואה שהתחילו, הודו, הגיעו לכיוון ברוך, אין מצב שאני יכול להתחבר אליו, אין מצב. שאני לא יכול. אני לא יכול. איך אני אספיק, אפוק, מתי אני ארח תפילים? להתפלל חלקים, חלקי תפילות זה. רבנו הארי אומר שמי שמתפלל תפילה, שמדלג עליה, אם אתם תראו מה המשנה ברורה מביא על זה, כמה פוסקים שאומרים שזה, מביא את רבנו הארי, שזה משנה סדר העולמות, וזה מהפך הצינורות, וזה... בן ישחי אומר שמי שעכשיו, כמדומני זה הבן ישחי אומר, שמי שעכשיו... בא לתפילה ועושה את זה ככה, אתם יודעים, בשיטתיות. אז הוא מתפלל, ואחרי התפילה אומר קורבנות. אומר, זה מדבר לאחד שלבש את כל הבגדים, שכח לשים גופייה, שם את הגופייה על החליפה. יפה, לא? טוב, אדם חדן בא לחתונה, חליפה ועליה גופייה. זה משוגע לכאן. זה נראה לי הקלה באותו רגע, מפסיקה להיות קלה. מי התחתן עם משוגע כזה? יש סדר, הסדר הוא גופייה למטה, ואז עולים המגדים, הולכת הפוך. ודאי, אני לא מדבר עכשיו על אונסים וכו'. אבל בוא תתחיל את היום נכון. בוא, באים אליי אנשים למשרד, לא הולך לי. אני אומר, אדוני, תגיד לי סליחה. אני רואה שאין לך כיפה. ברוך השם, ראש יש. כיפה אין, שם יעזור. שתזכה. אבל תגיד לי, אתה נותן ידיים בבוקר? בטח, אני שוטף עם סבון. אקונומיקה יש בבית. זה סבון, תגיד לי מה אתה רציני. נטילת ידיים, אומר לי מה זה? מה, נטלה יש לך? לא. אני מסביר לו מה זה נטלה. זה של הדתיים. כן, של הדתיים. יופי, ברוך השם, יש לזה שם. זה של הדתיים. אמרתי, אתה יכול לקנות זה של הדתיים? טוב. אמרתי לו, זה עולה, גרוש וחצי תקנה. מה עושים? אמרתי, אתה שם את הספל ביד, מלא מים, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. ואני אומר, זה הפולחן הזה. אני מסביר לו, אני אומר לו, אדוני, תדע. אתה קם בבוקר, יש לך מנחוס בידיים. אתה יודע מה זה מנחוס? כשאתה אומר לאנשים מנחוס, כולם מבינים. יש לך בידיים, הרי רק אם יש לך עקוסיית. אתם יודעים מה זה? יש לך מנחוס על היד שלך. אתה רוצה למות? אתה רוצה לסבול? תשאר עם זה. כשאדם ישן בלילה, שורה עליו רוח רעה כמו של מת. מת,
הוא מתאמן, נכון? בן אדם ישן בלילה, אומר הזוהר הקדוש, אחד מ-60 במוות שורה על האיש. זה אחד הסיבות שנותנים מדיים בבוקר. זה רוח רע. הרוח הרע הזאת היא מסוכנת. אסור לגעת באוכל, אסור לגעת בגוף. לא במקומות גלויים. אין בעיה לגעת פה. בתוך האוזן, בתוך האף, בתוך הפה, בתוך העיניים. אמרה מרסכת שבת, יד מסמה, בר מינן מעברת את האדם. יד מחרשת, יד מעלה פוליפוס. אמרה אומרת דברים גרועים. תראו לי ידיים. אמר לו, אדוני, זה לא טוב. הזוהר אומר, מה זה השש פעמים? שאתה נוטל את הידיים לפה, הרוח רעה נחלשת והיא קופצת לפה. היא בורחת. נוטל פה, עוד פעם נחלשת, קופצת לפה. עוד פעם נחלשת, עד שבפעם השישית, אפה. בא הגאון מווילנה אומר, אל תעשה שש, עדיף תעשה שמונה. למה? להוריד גם את המים הטמאים שעל היד. עדיף לעשות שמונה פעמים. אני אומר לו, אדוני, תעשה את זה, ותראה, עולם אחר יהיה לך. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, יהודי חילוני שיתחיל ליטול ידיים, אין לי ספק אפילו אחד למיליארד שהוא יקבל הרהורי תשובה. עצם הדבר שהוא קם בבוקר, הוא זכר את הקדוש ברוך הוא, התחיל ליטול ידיים, הוא תיאר את עצמו, זה הדרך כבר פתוח. מתחיל לזוז. אחד הדברים הנוראים ביותר, הוא מתחיל יום בצורה הכי נוראה שיכולה להיות. הוא נשאר תמה. זה נורא והיום. רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. ההתחלה שלי חייבת להיות טובה. התורה לא סתם נתנה. בן אדם מתחתן. שנה ראשונה, רבותיי, אין לה אח ורע. בהיסטוריה, בעולם, אין לה אח ורע לשנה הראשונה של בני זוג. ולא סתם התורה אמרה, נקי יהיה לביתו שנה אחת ושימח את אשתו אשר לקח. מה יש בשנה הראשונה? הרמב״ם אומר שהאדם צריך לראות את אשתו מול עיניו במשך השנה הראשונה כל הזמן, כמו שרואה את שם השם שוויתי, השם נגדי תמיד. בטח כל אנשים עכשיו עושות ככה. איזה תורה יפה. אלה הרבנים האלה ממש רומנטי. הלו, אין רומנטים בעולם יותר מחרדי, אבלה. תגיד לי, אתם נורמלים? היה יותר רומנטי בעולם מאברהם, יצחק ויעקב? היו אנשים באמת עם אהבה, אמת, לא סתם הוא אוהב אותה ומחרת הוא תיגן אותה. מכירים ברחוב, מת עליה, בסוף היא מתה עליו מסכנה. מה הקשקושים האלה? אתה יודע איך הוא אהב אותה, אבל הוא ירה בה. חזק הוא ברוך. ראיתי גם דוב שאהב איזה כבש. אכל אותו, חבל לו לזמן. אתם מבלבלים את המוח, זה נקרא אהבה. אתם יודעים מה זה אהבה? יש לנו מושג. רבותי, התורה מלמדת לנו איך לאהוב באמת. שמח את אשתו שנה אשר לקח שנה אחת. הוא לא יוצא בצבא ולא כלום. הוא עם האישה שלו. התחלה. התחלה. רבותי, התחלה צריכה להיות חזקה. תחילת יום, תחילת שבוע, תחילת שנה. לא משנה. תחילת בית ספר, תחילת לימודים. בן אדם, התחלת את היום. באת לכולל, תושב ללמוד. באת לישיבה, באת ללימודים. שב תלמד. שב תלמד, באת לתפילה, אל תדבר עם אף אחד. יש עניין לא לדבר כלום לפני התפילה, שב תפלל, תפלל. אני לא מדבר עם אף אחד לפני שאני מדבר עם אבא שלי, אני מדבר איתך ריבונו של עולם. יש עניין לא לברך אף אחד לפני תפילה. מה אתה מברך בן אדם לפני שאתה מברך את השם? מרם בשולחן ערוך מביא. אסור לאדם להשפקים לפתח חברו בבוקר ולומר לו שלום. זה גמרא מפורשת במסכת ברכות, מרן פסק את זה להלכה בשולחן ערוך. וכל המשקים לפתח חברו בבוקר, עשה אותו במה, עשה אותו עבודה זרה. אמר רמב"ם בזה פסוק, חידלו לכם מן האדם, אשר נשמה באפו, כי במה נחשבו, במה נחשב הוא, הוא נחשב לבמה. חידלו לכם מן האדם, אשר נשמה באפו. הלו, אתה הולך ואומר לו שלום, מה הקדמת אותו? שמו של הקדוש ברוך הוא שלום, תוך להגיד לו שלום? שמחלוקת בהלכה, בוקר טוב מותר להגיד, אסור להגיד, סיפורים. אבל זה לא פשוט בכלל, להשכים לפתחו. פגש אותו בברק, בדרך אמר לך שלום, תגיד לו בוקר טוב, תגיד לו שלום, אם כבר אמר לך מותר לענות, אבל ללכת ולהשכים לפתחו, בוקר טוב. לא, אתה מקדים אותו לקדוש ברוך הוא. אני הערתי הרבה פעמים לאנשים, אני יושב את הכנסת בשבת, אנשים באים לתפילה, בא אליי, נשק את יד שבת שלום. מה אתה עושה, תגיד לי, מה אני אלוקים? זה לא נכון, גם שזה רב, לא הולכים לאף אחד. שב, תתחיל להתפלל, אל תבוא אליי. אני לא אליל. תן לי להתפלל, מה אתה משגע את המוח? לא באים לרב, לא באים לאף אחד, הולכים לשם. עכשיו אין אף אחד. לא משנה מי זה יהיה. רבותיי, התחלה צריכה להיות התחלה רצינית. כמו שצריך, ולכן רבותיי, אני אומר, כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. צריך להתחיל את ההתחלה בצורה נכונה. רבותיי, אם אני מדבר על התחלה, אנחנו חייבים התחלה חדשה.
אנחנו חייבים התחלה חדשה אחרי סיום כזה נורא והיום של ממשלה כזו כושלת ואכזרית. חייבים התחלה חדשה, ומי שלא מבין את זה, אני חושב שחסר לו פיוז במוח, אין לו מוח בקודקודו. רבותיי, אני חושב ש... אני לא יודע כבר מה להגיד. צריך עוד לעורר את בני האדם ללכת להצביע למפלגה חרדית, לעזור לתורה, להרים את קרן התורה, להרים את קרן העם. רבותיי, מי שדואג באמת לכל השכבות, ואל שלא יבלבלו לכם את המוח, אני יודע מבפנים כמה עוזרים לכולם, לכל השכבות הציבור. מי שבאמת דואג, רבותיי, זה גדולי דור. כל מפלגה חרדית לא זזה, לא ימין ולא שמאל, בלא הוראות גדולי דור. ואני שואל אתכם שאלה, מה יגידו גדולי דור? רבותיי, מעלים עוד פעם את המחירים עכשיו, 15% לחשמל עוד הפעם, 25% כל מצורי היסוד. הם עוד בתוך הממשלה, ואנשים עוד רוצים להצביע למטורפים האלה. רבותיי, הם רוצים, לא יודע לאן להגיע פה. אני לא מדבר כבר על השמד הרוחני, מה שהם עושים. אין משהו אחד טוב שראיתי שהם עושים. האנשים הרעים והחטאים האלה בנפשותם. איך יכול להיות שיהודי יכול לשבת ולהיות לא תעמוד על דם רעך, על דמך עצמך ועל דם רעך? איך אפשר לשבת בשקט? אני לא מדבר כבר, אתה עצמך אתה צריך להצביע, לך לשים שס ולדעת. רבותיי, לפני שבועיים הייתי בחנות, בעל החנות אומר לי, הרב, הבן אדם הזה לא רוצה להצביע שס, אתה יכול לשכנע אותו? אמרתי לו, חצי דקה. אז הוא אומר לי, בוא נראה. אמרתי לו, תגיד לי, אתה נראה לי בחור טוב. אם היה לך עכשיו 100 מיליון דולר, היית מוכן לתרום מקווה? אומר לי, 4. בית כנסת? 8. ישיבות? אין, הייתי עוזר לכולם. אמרתי לו, יפה. ואם היה לך את כל זה, היית עכשיו צדיק? אמר לי, בטח. אמרתי לו, רוצה לגלות לך סוד. גם אם היה לך 200 מיליון ו-300 מיליון, זה לא היה כמו פתק אחד של שס. איך? אמרתי לו, בוא. יש לך כוח כמו ממשלה להקים מקוואות בכל הארץ? כמה כסף שיהיה לך? בתי כנסיות בכל הארץ, לדאוג לכל האברכים לכסף, לדאוג לתלמודי התורה לכסף, לדאוג לעניים לכסף, לדאוג לנכים לכסף. אתה יכול לעשות את זה? כמה שתהיה שהוא אומר לי לא. אמר לו, פתק אחד שלך עושה את זה? הוא אומר לי כן. שכנעת אותי. זה הייתה המילה שלו, שכנעת אותי, אני שם שס. אני לא מבין מה הקטע. על מה הדיון? יש לנו דיונים בכלל. רבותיי, אני, אנשים אומרים, מדברים פוליטיקה. מי שקורא את זה פוליטיקה הוא חולה נפש. רוצים להרוג אותנו? לא, לא, זה פוליטיקה. בא מחבל לראות בך? זה פוליטיקה, אל תגיב לו. שירה בך, אחרי זה תראה מה תעשה. תגיד לי, אתם השתגעתם, אנחנו נפלנו לשכל שלנו? רבותיי, אני לא מדבר על עצמנו. כל אחד חייב לשכנע את האחר. אנשים יבינו. רבותיי, אין לנו כלום. אין לנו שום דעה בפוליטיקה, אנחנו לא מבינים בזה, לא רוצים להבין בזה, זה לא מעניין אותנו. אנחנו מבינים בסך הכל שהעם שלנו מסכן, והעם שלנו נרדף. ויושבים שם למעלה אנשים שהשם ירחם, ישמו ויציל, משפץ את הבית שלו, נהיה ראש ממשלה שיפץ את הבית ב-50 מיליון והלך הביתה. איזה יופי, איזה סבבה זה. אבל הייתי בונה שכונה ב-50 מיליון. איזה כיף. הוא טס כל יום להוואי, לזה, קונה שמפו מהוואי, שוגעים על כל הראש, ואת נתניהו עושים לו משפט על סיגר שהוא קיבל. עולם הזוי. אני אומר לכם, לא שיש לי עניין עם נתניהו, אני לא מאמין בו ולא באף אחד אחר. אני רק יודע שמי שיש לנו היום, זה מה שגדולי הדור שמו עליו אצבע. אמרו, רבותיי, זה היה נאמן, וזה העניין, זה מה יש. אנחנו מצביעים לשס, ואנחנו יודעים שהם תמיד הולכים עם הליכוד, וזה הצהרה ברורה, וזה תמיד היה כך. ורבותיי, אנחנו צריכים מחנה ימין חזק. אנחנו חייבים למחוץ את כוחות הרשע הללו. וצריכים לדעת, רבותיי, המצב לא פשוט. אסור להיות שעננים. הסקרים אמרו, 63 בהליכה. אדוני, בלי הליכה, בלי זה, אנחנו צריכים עשייה. מי שיראה אותי ביום הבחירות, יראה כמה אני בלחץ. אני מרים טלפונים מהבוקר עדיין, אני לא לומד. הלו, הלכתם להצביע? הלו, בן אדם, מה איתך? אנשים, הרבנים מצלצלים אליי, נותנים לי טלפונים של אנשים שלא רוצים להצביע. אני צריך לריב איתם בטלפון. לפעמים אני מצליח לשכנע, ברוך השם, ברוב המקרים יש כאלה, כמו בולט. לא, אנחנו נגד פוליטיקה. רבותיי, תדעו לכם, מי שלא הצביע פעם שעברה, כל השנה הנוראה הזאת שהייתה, כל החובות האלה על הראש שלו, שידע את זה, תדע לך, יש לך כוח להציל? אתה רואה ספינה טובה, ואתה אומר, עזוב, אני עייף, שתדבע. וואי וואי, צוללת, יא. שלום חברים, שלום חבר'ה. זה אכזריות שאין דוגמתה. אני אומר לכם, רבותיי, כל אחד חייב לעשות את מיטב כוחותיו, ולרכז את כל כוחו באשתו, בעצמו, באחיו, באחיותיו, לא משנה במי. רבותיי, לדבר על ליבם, שכולם יבינו, זהו צו השעה. רבותיי, מרן הרב עובדיה היה בוכה. אני אומר לכם, היה בוכה. איך אמרתי לו? אתה,
אני בטח אם הרב עובדיה היה חי הייתי מצביע. אני אומר, צריך לחיות בשביל זה. תגיד לי, אם היה היום, יש לך ספק מה היה אומר לעשות? תגיד לי, אתם השתגעתם? הרב צועק, אני אומר לכם, צועק בשמיים, בוכה. איך יכול להיות שאנשים ככה זנחו אותו בתורתו? אני נתתי לכם את חיי. כל אחד יתאמץ, וכל אחד ידע, רבותיי, בנפשנו הדבר. זה נותר לנו זמן קצר. זה יום שלישי, לא הבא אלא אחריו. זה פשוט פחות משבועיים, זה מטורף. הזמן קצר והמלאכה מרובה והפועלים, אני מקווה שלא יהיו הצלים הפעם, שכל אחד באמת ירגיש בי תלוי הדבר. אני אחראי, אני אשכנע כל אדם שאני אראה, ואני אדבר, ויש אנשים מתביישים. יגידו שאני דוס, יגידו שאני שסניק. הגמרא אומרת, נוח לו לאדם שיקרא שותה כל ימיו ועד יהיה רשע שעה אחת לפני המקום. כל החיים יגידו לך שאתה משוגע, אבל אל תהיה רשע שעה אחת לפני המקום, וכל שכן פה שאתה לא רק לא רשע, אתה גם צדיק גדול, שבזכותך עוד פתק ועוד פתק, ופתאום המאזן, רבותיי, לפעמים כל אחד יכול להכריע חודו של כל למנדט לכאן ולשם, וזה יכול להכריע ממשלה שלמה, בן אדם אחד. עשה מצווה אחת, אשריו שיחיה עצמו וכל העולם כולו לחב זכות. יהיה רצון שבאמת אנחנו נזכה לשמוע בעזרת השם תוצאות טובות, שבעזרת השם, המדרובה הזאת לא תעבור את אחוז החסימה, והמדרובה הוא גם לא יעבור את אחוז החסימה. קיצור, כל המדרובים שיחזרו לכלובים הביתה ויתנו לנו לחיות פה בשקט. בעזרת השם ברור עולם יעזור שיקידוש השם גדול. נזכה לקדש שם שמיים ברבים, מר ברור עולם די לצרותינו, שלחנו משיח צדקנו. ונזכה להתחלה חדשה, בעזרת השם יתברך, התחלה אמיתית, עם הרבה עשייה של תורה, עם הרבה חסד, עם הרבה נתינה, עם הרבה התחשבות בזולת. נזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן.